בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. רגע, היה מים לפני יצירת האור? אותו אור שאנחנו מקבלים מהשמש שלנו, אותה שמש שנוצר כ-500 מיליון שנים לפני כדור הארץ. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. עכשיו יש אור. אבל אם אין שמש ואין כוכבים, אז מה זה אותו אור? למעשה, איך זה שכדור הארץ נוצר והכוכבים האחרים עדיין לא? איך זה שכדור הארץ שנוצר בעקבות יצירת מערכת השמש שלנו הוא הכוכב היחיד ביקום? וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קר הלילה, ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד. רגע, אז חושך זה בעצם לילה? אז במערה חשוכה ובארון יש כל הזמן לילה? על פי ויקיפדיה, לילה הוא שעות היממה החשוכות שבהם אין אור שמש מלאחר שקיעת השמש ועד לזריחתה, להבדיל מיום. כלומר, לילה תלוי בשעות ולא במיקום, ולכן לא בכל מקום שיש בו חושך יש לילה. ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים. רגע, רקיע בתוך המים? זה לא אמור להיות ההפך, מים בתוך הרקיע? ויהי מבדיל בין מים למים. ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל לרקיע, ויהי כן. ויקרא אלוהים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר, יום שני. מה? איזה מים יש מעל הרקיע? וההבדל הוא שהמים מתחת לרקיע הם מים במצב מוצק או נוזלי, ואילו המים שבתוך הרקיע, כי אין מים שמעל הרקיע, הם במצב גז, אבל אני בטוח שהם לא ידעו את זה. ויאמר אלוהים יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, ותראה היבשה, ויהי כן. אז רגע, הייתה יבשה רק אחרי שנוצרו המים? אפילו אני יודע שכשכדור הארץ נוצר הוא היה רק יבשה, ואילו המים התווספו לכדור הארץ רק מאות מיליוני שנים לאחר שנוצר. ויקרא אלוהים ליבשה ארץ, ולמקווה המים קרא ימים, וירא אלוהים כי טוב. ימים, כנראה שאלוהים שכח להזכיר שבכדור הארץ הייתה פעם יבשת על אחת, ולא היו ימים אלא היו אוקיינוסים בלבד. אולי אלוהים שכח, אולי אלוהים לא יודע בכלל מה זה אוקיינוס. הרי בישראל הקדומה היו רק ימים, הם לא יודעים מה זה אוקיינוס. טוב, אז אולי אלוהים שכח לספר לנו שהייתה יבשת על אחת ולא היו ימים אלא היו רק אוקיינוסים, ואוקיינוס ממש ענק. אבל לא שהיו רק כמה פעמים בהיסטוריה של כדור הארץ אותם יבשות על, כגון רודיניה ופנגea. ויאמר אלוהים תדשה הארץ דשא, עשב מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו, אשר זרעו בו על הארץ, ויהי כן. ותוצא הארץ דשא, עשב מזריע זרע למינו, ועץ עושה פרי אשר זרעו בו למינו, וירא אלוהים כי טוב. ויהי ערב ויהי בוקר, יום שלישי. שוב פעם אלוהים שוכח איך הוא ברא את העולם? הרי כל מדען יודע שהיו צמחים בים לפני שהיו צמחים ביבשה, מאות מיליוני שנים לפני כן.
אבל מה שעוד יותר מוזר זה שהוא אפילו לא הזכיר את החיידקים שאותם יצר עוד לפני הצמחים. ויאמר אלוהים, יהי מאורות ברקיע השמיים להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים, והיו למאורות ברקיע השמיים להאיר על הארץ, ויהי כן. ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה, ואת הכוכבים. וייתן אותם אלוהים ברקיע השמיים להאיר על הארץ, ולמשול ביום ובלילה, ולהבדיל בין האור ובין החושך, וירא אלוהים כי טוב. ויהי ערב ויהי בוקר יום רביעי. עוד פעם אלוהים איבד את חוש הזמן? הירח ממש לא נוצר לפני הצמחים. הירח נוצר עוד לפני שהיו מים בכדור הארץ. הירח נוצר בהתנגשות של הכוכב תיה בכדור הארץ. ולא, הוא לא נוצר ביום הרביעי. גם השמש לא נוצרה ביום הרביעי. השמש למעשה עוד נוצרה עוד לפני כדור הארץ. אז נכון, השמש והירח מאירים על כדור הארץ, אבל למעשה אלוהים שכח את התפקיד הכי חשוב שלהם. הרי מה היינו עושים בלי הירח? לא היה הרי כדור הארץ כבר, מכל ההתנגשויות של האסטרואידים, נכון? ונכון, גם השמש מאירה עלינו, אבל בלי השמש לא היו הרי חיים על פני כדור הארץ, נכון? But over the course of 1,000 years, gravity turns the rubble into a ring of red-hot dust and rock that circles the Earth. From this ring, a ball forms, over 2,000 miles wide. ויאמר אלוהים, ישרצו המים שרץ נפש חיה, ועוף יעופף על הארץ על פני רקיע השמיים. ויברא אלוהים את התנינים הגדולים ואת כל נפש החיה הרומסת אשר שרצו המים למיניהם, ואת כל עוף כנף למינהו. וירא אלוהים כי טוב. ויברך אותם אלוהים לאמור, פרו ורבו ומילאו את המים בימים, והעוף ירד בארץ. ויהי ערב ויהי בוקר יום חמישי. רגע, אז יש עוף לפני דינוזאורים? העופות נוצרו לפני היצורים שהם נוצרו מהם? העופות נוצרו לפני הסינפסידות? ולמה העוף מעופף על פני השמיים? מה, אלוהים אף פעם לא ראה פינגווינים? נכון, אין פינגווינים בישראל. ולמה כשאלוהים מברך את העופות, הוא מברך אותם שיהיו בארץ? מה, הוא אף פעם לא ראה עופות ששוחים במים? ויאמר אלוהים, תוצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס וחי תוארץ למינה. ויהי כן. ויעש אלוהים את חיית הארץ למינה, ואת הבהמה למינה, ואת כל רמס האדמה למינהו. וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. ויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה, ורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה הרומסת על הארץ.
ויאמר אלוהים, הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ זורע זרע לכם יהיה לאוכלה. ולכל חיית הארץ ולכל עוף השמיים ולכל רומס על הארץ אשר בו נפש חיה, את כל ירק עשב לאוכלה ויהי כן. וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי. הבנתי, אז יש עופות לפני היצורים שחיים ביבשה. אבל זה לא יכול להיות, הרי העופות נוצרו אחרי היצורים היבשתיים הראשונים. אלוהים שוב שכח את סדר הבריאה שלו. ובכלל, מסופר על אדם, אבל מה עם המינים האחרים של האדם? הרי היו כמה מינים. כנראה שאלוהים שכח להכניס אותם לסיפור, וגם מה כל הקטע שהוא ברא אותנו בצלמו? מה, הוא כל כך מכוער?